שנוסעים לכנרת כל שנה. אנחנו ניסע למור הצי כל שנה. רק לא בזמן הפסטיבל. כן. עוד מזה שיש יום העצמאות פה. דוכנים. לא חסר פה כלום. רק פלאפל ושווארמה. חסרה לי סירה. הייתי לקח לי סירה עכשיו. שייט קטן. אבל לא, הפעם אנחנו אנשי יבשה. Welcome back to Malaga. זוכרים? לדרוש את הברווזים. וכולם מסתכלים עלינו איך אנחנו חוצים את הגשר. הנה, עידו הפעם תביא לו. אז רק שתדעו, הגשר קיים, הטמבלים הזה איננו, כי עושים פה עבודות. לא, היה לו מספיק כסף. זה בגלל שלא שילמנו לו, אז עכשיו. אז הרסו את הגשר. טוב, למעשה המפעיל של הגשר כן עובד. בדיוק בשעה 12 בצהריים הגיע אותו בחור שהכרנו מלפני 4 שנים, הפעיל צופר מחריש אוזניים, והרים את הגשר הולכי הרגל הזמני למעבר של ספינות. וכן, הוא ממשיך לאסוף אחד או חצי יורו מכל ספינה שעוברת. מוריץ, מנסים לדוג דגים, לא אוהבים עוף. ניסינו קמח מצות, גם לא אוהבים. קמח מצות אף אחד לא אוהב. אפשר, קנייד הלך לתת להם. באו לקנייד הלך שישלחנו שם. עד היום הם מחפשים את הקנייד הלך. I'm a lover, just me, I need you all. Whatever it is, I need you all. Dance, dance, whatever you need. I'm a lover, just me, I need you all.